למה אמרת לך, אבל תפתחו בבקשה מעגל גדול בצורת לוגו של הטירומיים. יופי. מצוין. אנחנו כבר מסדרים את התאורה. DJ לוגו, עם מי היית רוצה לפתוח את המעגל? תבחר מישהי רנדומלית, אם אתה יכול עם מכנס אדום. לטינו מייט וכל הרקדנים המדהימים שהגיעו לכאן, בואו נפסיק לדבר ובואו נתחיל לרקוד. בבקשה.